שלום לכם, אנחנו בפרק הרביעי של מי בנה את בית המקדש, ובפרק הראשון אמרתי לכם שיש פה שלוש מבנים חשובים באזור שלנו, המבנה בירושלים, המבנה בלבנון שנמצא עדיין בבעלבק, המבנה בפלמירה, שמתוארים בספר התנ"ך כמבנים שבנה שלמה, ואני בא ואומר לכם לפי תיאוריה שאני עכשיו מביא בפניכם, גם לא שלמה בנה אותם. גם בני יעקב שהתיישבו פה בארץ, לא בנו אותם, המבנים האלה היו קיימים והיו שייכים לאימפריה קדומה יותר. עכשיו, מי שרוצה להתעמק בסיפור שאני הולך לספר לכם, אני אעשה שיתוף. אז יכול ללכת לפרק שעשיתי עם אורי מילשטיין על משה מסע מלחמה, ובפרק הזה אני מסביר שלהערכתי, בני יעקב ישבו במצרים העליונה, שזה בדרום מצרים, באזור היותר עמוק לתוך אפריקה של הנילוס, ששם נמצאים מקדשים, שאם מסתכלים מבחינה אדריכלית, הם עוד יותר גדולים מבחינת אופי הבנייה שלהם. העמודים הרבה יותר גדולים, הכל הרבה יותר גדול, ואנחנו רואים ירידה בגודל היחסי של הבנייה. זאת אומרת, המבנים האלה הם עוד יותר ישנים ועוד יותר גדולים, והמבנים שנמצאים בארץ, ודיברנו עליהם, התיאטראות, הם יותר מעוצבים, העמודים יותר קטנים יחסית למצרים, כן? ואחרי זה רומא כבר בונה עם אבנים הרבה הרבה יותר קטנות. זו ההתקדמות האדריכלית שאני רואה לאורך הזמן. ולפי התיאוריה הזאת, אם אתם רואים תראו את הפרק שעשיתי אצל אורי מילשטיין על משה מסע מלחמה, שעוקב אחרי כל הרמזים בספר התנ"ך לגבי הדרך שהם עשו במדבר, ובכלל זה בניית הצבא ואיך הוא ממקם את השבטים. לפי תיאוריה הזאת הם יוצאים לא דרך מדבר סיני כמו שאנשים חושבים, אלא עוברים במיצר הזה שהיום הוא מאוד מפורסם, באב אל-מנדב, שבו נמצאים החות'ים, חוצים בעצם לאזור הזה שככל הנראה נמצא בו מדיין. אחרי שהם חוצים את מדיין, הם טועים במדבר הרחב, מקיפים את הר שעיר שבו נמצאים בני עשיו, מגיעים ממזרח דרך מדבר מואב, עוקפים את בני עמון, כן? ייתכן שמדיין נמצאים פה בצפון, באזור הזה, כי אחר כך משה הולך ונוקם במלכי מדיין, והם כובשים את האזור שמזרחית לירדן, את אזור חשבון, ולאחר מכן משה מת ומעביר את השרביט ליהושע, ויהושע הוא זה שחוצה את הירדן וכובש את הארץ. אז האם ייתכן, לפי התיאוריה הזאת, שבני יעקב הם אלה שאחראים לקריסה הגדולה בתקופת הברזל? זאת אומרת, הם מפילים את האימפריה העצומה הזאת, בכך שהם פוגעים במרכז האימפריה שנמצא באזור הזה. עוד רמז שיש לנו לעניין הזה, שהאזור הזה מאוד מפואר בעת העתיקה, נמצא בסיפורי גילגמש. לפי סיפורי גילגמש, הר הלבנון ידוע בהר הזהב, ויש שם איזשהו איש חשוב, אני לא אכנס לסיפורי גילגמש. עכשיו, לפי התיאוריה הזאת, הסיבה שבגללה משה מוציא את ישראל, את בני יעקב ממצרים, היא שהשלטון מתאכזר עליהם כל כך, לא רק בעבודה קשה, הוא גם רוצה להשמיד אותם. כל האלוד, היאורה השליחו, זו השמדה. בעצם משה מציל את בני יעקב מהשמדה. זאת אומרת שהאימפריה הזאת, לפי התיאוריה שלי, היא כל כך אכזרית, שהיא משמידה עמים שלמים, או משפחות שלמות אם היא רוצה. ובעצם הפאר הגדול הזה, שאנחנו רואים, הוא תוצאה של עבודה קשה, ושיעבוד מאוד גדול, של קבוצה, של אנשים, שמחשיבים את עצמם, הם קוראים לעצמם אלים,
ולאלים האלה יש בני אדם שהם העמים שלהם, ולכל אל יש עם שלו, ויש מאבקים בין האלים, ואפילו בני יעקב נופלים לתוך הפחד הזה מאותם אלים, הם פוחדים מפרעה, פחד אלוהים. ובכדי להוציא אותם ממצרים, מה עושה משה? הוא מעמיד פני אלוהים. הוא אומר שהוא האלוהים של העם הזה, והוא יותר חזק מפרעה, ולכן הם צריכים ללכת אחריו. ואיפה יש לנו את הרמז בטקסט, כן? אני בשיתוף, כן. בטקסט, שימו לב, אנחנו בספר שמות, פרק ד', פסוק ט"ז. לפני הפסוק הזה אומר משה, אני כבד פה. וזה הגיוני שהוא כבד פה, ואולי חשוב שתראו את הפרק שעשיתי אצל אורי מילשטיין לגבי משה מסע מלחמה, כי משה בעצם גודל בבית פרעה. והוא איש צבא, והוא איש שלטון, והוא מכיר את כל התעלולים והמעללים של השלטון של פרעה, כי הוא בעצם מואמץ על ידי פת פרעה. אז הגיוני שקשה לו לדבר אל העם, כי הוא בכלל לא בטוח שמכירים אותו, ולא בטוח שהוא מכיר את השפה. ושימו לב לפסוק ט"ז. אני אתחיל את זה קצת קודם בפסוק ט"ו. מדברים על אהרון. ודיברת אליו, אל אהרון, ושמת את הדברים בפיו, ואנוכי אם יהיה עם פיך ועם פיהו, והוריתי אתכם את אשר תעשון. פסוק ט"ז, ודיבר הוא לך אל העם, זאת אומרת אהרון מדבר אל העם, והיה הוא יהיה לך לפה, ואתה תהיה לו לאלוהים. זאת אומרת, אהרון הוא הכהן לאלוהים, ומשה הוא האלוהים. וכך הוא מוביל אותם במדבר. עכשיו, לקראת סיום, אני אתן לכם נושא למחשבה לקראת הפרק הבא, ואני אגיד לכם שלפי התיאוריה הזאת, הרי בני יעקב אחראים לקריסה של האימפריה הזאת, זה לא אימפריה, זה קבוצה של אימפריות, שבהם יש בני אדם שהם האלים, והם האדוני הארץ, ולכל אל יש עם או כמה עמים שהם שלו, ויש מלחמות בין האלים, והאלים האלה מאוד אכזריים לבני האדם, ובני יעקב נחלצים בעצת יתרו, שהוא כהן מדיין אגב, בתעלול שמשה מעמיד את עצמו לאלוהים, והם פוגעים במרכז האימפריה הזאת, וגורמים לקריסה גדולה של האימפריה, והם משמידים עמים רבים. כי העמים האלה כבר שבויים בתוך התודעה הזאת, שהם חסרי זכויות, ויש פה אנשים שהם אלוהים, ומשה מנסה לחלץ אותם, בעצם, מתוך האשליה הזאת, שהם צריכים לפחד מאותם אלוהים. ויש עוד רמז בסיפורי הומרוס, וגם סיפורי הומרוס, שמופיעים ביוון הקלאסית, אבל לא נכתבו ביוון הקלאסית, גם הם נכתבו באותה תקופה, במאה ה-15, במאה העשירית, אולי במאה ה-5 לפני הספירה, לא יודעים, אבל לפי סיפורי הומרוס, מי שעוקב אחרי סיפורי הומרוס, הרי אותה משפחה שנמצאת באתונה, מי שמכיר את הסיפור, אגממנון, יש ביניהם שיח, האם אותם אנשים, הוא או אח שלו, ראויים כבר למעמד של אל, למעמד האלים. זאת אומרת, הם בעצמם מספרים על עצמם שהם האלים. אני מקווה שאני השארתי לכם מספיק מתח לפרק הבא על מי בנה את בית המקדש.